כמה מילים על ייחודו של האתר כדי שנבין פחות או יותר מדוע כדאי לעשות פה פרגולה וקשרים ומה עוד הוא הבטיח וכו' וכו' והשקעות גדולות. אז קודם כל אנחנו נמצאים בכפר, כפר חקלאי שהוקם פחות או יותר בתקופת מלכות ישראל, המאה התשיעית לפני הספירה. רוב הממצאים מהמאה השמינית, אולי קצת הלאה, כן, שמינית שביעית לפני הספירה. זאת אומרת שאם נשים את זה על שמות של אנשים שאנחנו קצת מכירים, אז התקופה היא פחות או יותר מימי אחאב נאמר, עד חורבן ממלכת ישראל בשנת 722 לפני הספירה. אחאב היה בראשית המאה התשיעית, בסביבות 890, כן, והלאה. והשיא של הכפר כנראה בתקופת ירובעם השני, כן, הנכד של יהוא. ירובעם השני הוא זה שמרחיב את גבול ישראל צפונה, זה שמתחבר לממלכת יהודה וממשיך את הרעיון להתחברות לממלכת יהודה, כן, לעוזיהו מלך יהודה שהיה באותה תקופה בירושלים. הוא עצמו היה בשומרון, וכפי שאנחנו נשמע בהרצאות אחר כך באולם, לתקופה שלו אנחנו מייחסים תגלית מאוד מרתקת שהייתה בעיר שומרון, בשומרון העתיקה. חרסים או סטרקונים שקוראים להם בשם חרסי שומרון, כן, כמאה קבלות על משלוחי יין ושמן מיישובים בנחלת מנשה אל העיר שומרון, כן, ובזכות הישמרות שמות בכפרים עתיקים במרחב, בזכות הארכיאולוגיה וסקרים ארכיאולוגיים, אנחנו פחות או יותר יודעים איזה יישובים הביאו את התוצרת. אז כבר נגלה מה שנקרא, ניתן ספוילר, כנראה שם המקום הוא עזה, לא בעין אלא באלף, ומעזה סיפקו לעיר שומרון, לפחות לפי אותם חרסים, שמן שנקרא שמן רחוץ. מה זה שמן רחוץ? למה עשו שמן רחוץ? נשמע אחר כך. עוד ספוילר, כנראה לטובת תוצרת פסמים שהייתה במרחבי העיר שומרון. אז זה מקום שסיפק כנראה שמן, יחד עם השמן הוא כנראה גם סיפק יין, ולכן יש פה מחסנים ענקיים לאותה תוצרת שהייתה. אני חושב שגם האולם שלנו הוא מחסן גדול לתוצרת, יש לנו אולמות דומים בחצור, במגידו, כן, אתרים שהם ערים מפורסמות, ובדרך כלל כן מבנה שהכניסה שלו מהקיר הארוך, מהקיר הרוחבי, ספסלים מסביב, כן, זה בדרך כלל היה מקום לאחסון, דברים שלא רצו שיקבלו יותר מדי לחוץ, שמו אותם על הספסל הגבוה יותר, אולי מקום כינוס, עוד פעם לא ברור, אבל כמות הקרמיקה שנמצאה כאן כנראה מעידה על אחסון. אז בואו נסכם, ימי ירובעם השני, פחות או יותר, ניתן תאריך, כן, בסביבות 780 לפני הספירה, מקום שסיפק יין ושמן לעיר שומרון על פי אותם חרסים שקוראים להם בשם חרסי שומרון, וגולת הכותרת כאן היא כמובן הרחוב עם בתי ארבעת המרחבים. רק שנבין, כמו שאמר יגאל קודם, באתרים גדולים כמו שילה וכדומה מוצאים, או חצור, כן, הביא לנו כמו חצור, העיר הגדולה, יש לנו שניים, שלושה בתי ארבעת מרחבים. במגידו, כן, עוד איזה ארבעה בתי ארבעת מרחבים. כאן יש לנו כפר שבו נגלתה דבר ייחודי בארץ, כן, סמטה, או בעצם כמה סמטאות, ולאורכם בתי ארבעת מרחבים. עכשיו שאתה אומר בית ארבעת מרחבים, זה כמו שאתה אומר לגבי ימי הבית השני, מקוואות. מדוע? כי איך אתה מזהה אוכלוסייה בימי הבית הראשון? הרי מקוואות לא היו בימי הבית הראשון, בזאת לא, כנראה לא היו, לפחות לא נמצאו בימי הבית הראשון. אז אתה צריך לזהות אוכלוסייה לפי ממצאים אחרים, כן, לא מקוואות שלא ישמשו בהם, שחזל קבעו שאפשר להשתמש במקווה, זה היה מאוחר יותר,
ולא דבר אחר שמזהה אוכלוסייה. אז בעצם יש לנו בתים, סוג מסוים, סגנון מסוים של בתים, שיש בהם ייחודיות מסוימת שאין לאוכלוסייה שאינה ישראלית. והייחודיות של הבתים האלה היא שלבית ישנה חצר, כמו שאתם רואים כאן בציור, ומשני צידי החצר ישנם מרחבים של חדרים, אחד מצד ימין ואחד מצד שמאל לחצר, והמרחבים האלה מחולקים לחדרים. אלו היו מרחבי אחסון, הרי אנשים לא היה להם מחסן מחוץ לבית, ולא היה להם מקום חנות שהם הולכים לקנות בה, את השמן, את התבואה, את הדבלים ואת התמרים, היו צריכים כמובן לאחסן בתוך הבית, כמובן את היין, לאחסן בתוך הבית, אז שני המרחבים, שני הזדים הם מרחבי אחסון. במרחב האחורי, שכאן הוא מאוד מאוד יפה ברחוב שאתם תראו אחר כך, שם היו מקומות המגורים, בדרך כלל שני חדרי מגורים, לפעמים חדר מגורים אחד בחלק האחורי. האם הייתה קומה שנייה או לא הייתה קומה שנייה, בואו ניתן לדמיון של המשרזר, יש פה את אדלר פה, מהנדס אדלר, שהוא יגיד לנו כן קומה שנייה, לא קומה שנייה, זה כמובן לא כל כך בטוח. בכל מקרה, הייחוד שהבתים האלה משמשים אך ורק אוכלוסיות, או נבנו אך ורק במקומות שאנחנו יודעים, על פי מקורות היסטוריים, שהייתה שם אוכלוסייה ישראלית. עם הזמן, פחות או יותר בראשית שנות ה-2000, הסתברה עוד עובדה לגבי הבתים האלה, והיא שבבתים האלה משום מה אנשים לא אכלו חזיר. אז יש ארכיאולוגים שאומרים, טוב, זה שיגעון קולינרי של אנשים שישבו בבתים האלה. אנחנו משום מה, כן, יש לנו סיבה אחרת, כן, מחוץ לקולינריות, לומר למה בבתים האלה לא מוצאים חזיר. רק לדוגמה, בתל אפק, לא רחוק מאיתנו, אנטיפטרוס, בבתים של קבוצות אוכלוסייה שהיו באותה תקופה, יש בערך 30% עצמות חזיר. בבתים פלישתיים של אותה תקופה, יש בין 20% ל-50% עצמות חזיר. בבתים האלה, בתי ארבעת המרחבים, אין עצמות חזיר. עובדה נוספת היא שלבתים האלה יש בדרך כלל חדר אחד שהוא ריק מקרמיקה, ריק מכלים. ואחת ההנחות של פרופסור אבי פאוסטי, שאולי זה שימש כחדר שבו ישבו בזמן שאדם תמר, אדם תמר ונוגע בחרץ, צריך מיד לשבור אותו, כן? וכיוון שברוב הבתים האלה, כן, תמיד ישנו חדר אחד ללא קרמיקה, זו אחת הסיבות שהחדרים האלה היו כאין חדרים לאישה נידה או לאדם תמה וכדומה. סך הכל נבדקו עד היום בארץ בסביבות 270 בתים, זה כולל גם עבר הירדן המזרחי, כן, תל אומיירי וכדומה, באזורים שאנחנו משערים שגם שם הייתה אוכלוסייה ישראלית. ונכון שהנושא של החזיר לא נבדק בכל הבתים, אני חושב שכאן בג'מאין לא עשו את הבדיקה הזו, העניין הזה הוא עניין מעניין מאוד כלפי הבתים האלה. אני רק רוצה לציין שכאשר נתגלו הבתים האלה לראשונה בשנות ה-30 של המאה הקודמת, נתן ויליאם פוקס ואולברייט את השם של הבתים האלו, הבית הישראלי. הגוי הזה הייתה לו הרגשה מאוד מאוד מעניינת לגבי הבתים. אחר כך בא יגאל שילה, איש אוניברסיטת ירושלים, ועשה דוקטורט על הבתים האלה וקרא להם בתי ארבעת המרחבים. בשום פנים הוא לא הסכים לקבל את השם הבית הישראלי. היום חוזר המינוח של אולברייט, כן, שהבתים האלה הם נקראים בשם הבתים הישראליים. אז הם מתפרסים מהנגב ועד הצפון. הייחודיות של האתר הזה זוהי שכונה. אין לנו בשום מקום בארץ שכונת בתים דבוקים אחד לשני. יש מקום אחד, תל קסילה, מוזיאון ארץ ישראל ברמת אביב. נכון, שם במאה העשירית יש כמה בתים צמודים, אבל לא כמו כאן, לא ממש סמטה ארוכה עם כ-15 בתים, לא באותה סמטה, כן? סמטאות ארוכות. ואולי נסיים
מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. בשני, גם בסמטה פה וגם בסמטה בתל קסילה, הכניסות, בדרך כלל אתה הולך ברחוב, מה אתה מצפה? תהיה כניסה מימין, כניסה משמאל, נכון? והכניסה היא אך ורק מכיוון אחד. ישנו מדרש מאוד מעניין, כן, ותנחו מה שאומר, שלא היו פתחיהם מכוונים זה לעומת זה, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אז זה דבר מעניין כפי הבתים האלה, כמעט שאני מדובר בסך הכל בשני אתרים, בתל קסילה ופה, זה עדיין לא מייצר כלל, אבל לפחות בשני האתרים שיש לנו שכונת בתים, אין הפתחים מכוונים זה לזה, כלומר מרחוב אחד יש רק כניסה לצד אחד של הבתים. לעניין החפירה, החפירה התנהלה בשנות ה-80 של המאה הקודמת, על ידי פרופסור שמעון דר, ייבדל לחיים ארוכים, איש קיבוץ מעברות, שגם עשה דוקטורט על החלק הזה של השומרון. אני אז הייתי ככה סטודנט צעיר, הייתי מנהל שטח, כן, בחלק העליון של האתר, תחת פיקודו של שמעון דר, ידידי איש הבן פזי, כן, בשלב מסוים גם מצטרף לחפירה, לא חפפנו אני חושב. הצטרפת בזמן שאני לא הייתי. עברו את זה 40 שנים. כן, עברו אז הרבה שנים. ובהחלט צריך לציין, אני יודע שהזמינו את שמעון, הוא לא יכול היה להגיע מסיבות רפואיות. אשתו לא כל כך בקו הבריאות, אבל בהחלט השר דרישת שלום לאנשים שבאו לפתוח את האתר, שהוא למעשה היה החופר הראשון שלו. תודה רבה. אני רוצה משפט אחד, כדי שאנשים שלא מכירים יתמצאו באזור. אז לפני שיגאל היה ראש המועצה, הייתה פה, על פי חרסי שומרות שאריה הזכיר, היה פה מקבץ של יישובים יהודיים שמופיעים גם במקרא, למשל פיר אתון, פר התה של היום, ואל מתן, אימתין, גם כן בשכונה הקרובה אלינו. בקיצור, פה היה אזור מובהק של התיישבות יהודית או ישראלית. אז תנסה ליצור קשר עם ראש המועצה דאז. שיום אחד תחזור בזה.